לצלם את הכפר. אז איך אתה מצלם את הכפר? בלי מצלמה. לא, עם מצלמה. לוקחים שני ערבים, אומרים בוא נצלם אותם, והם היו מאושרים. סובבים את השפם, שמים אותו, מצלמים את הצד של הכפר. שמים אותו מצד זה, מצלמים את הצד הזה. וככה היינו מביאים גם צילומים שבאזור שכם ג'נין לא הגיעו לשם אנשים, ההגנה. היינו מביאים הרבה חומר. יש שם. וזה, עשינו את שלושת החודשים וישבנו אז בן שמע. וגמרנו, בסוף גמרנו את הציורים, נגמר ההסכם איתם. והתחיל בעיה בפלמ"ח, איך להתקיים. עכשיו, בחצי שנה הזאת, הכסף שקיבלו מהבריטים, הספיק לפלמ"ח, לקיים את הפלמ"ח, בתנאים. שהיו עובדים שישה ימים בשבוע, בחודש, בקיבוץ, והיו מקבלים חלק של הכסף היו מנגישים, מהכסף הזה, פלוס הכסף שקיבלו מההגנה, מהבריטים, קיימו את כל הפלמ"ח, ישבו קיבוצים. יאללה, גשם. עכשיו נסע הביתה.